שבתורה, בנביאים ובכתובים מצאנו שמהשם אישה לאיש. והשאלה היא, א', הכל מהשם. גם הפרנסה, גם הילדים, גם הבריאות, הכל, הכל. מה, אז מה מיוחד בזה? ב', אם כבר אתה רוצה להביא על זה, מספיק פסוק אחד. למה כתבו על זה שלושה פסוקים, גם בתורה, גם בנביאים וגם בכתובים? את השאלה הזאת שמעתי אתמול מהרב נחום דיאמנט מישיבת נתיבות עולם. אז הוא אמר דבר נפלא. הרבה פעמים, הוא אמר, הוא פעם דיבר לפני בחורים מבוגרים שעוד לא מצאו שידוך. אז הוא אמר להם, אני מכיר את התופעה. בחור נפגש עם בת, פעמיים, שלוש, ארבע, מוצחן לו. פתאום מקבל רגליים קרות, הוא מפחד להתחתן. יש לו פרפרים בבטן. אותו הדבר היא קורה, פתאום מקבלת פרפרים, מפחדת להתחתן. אמר, אני לא מבין. בן אדם שומע שאשתו ברוך השם מעוברת, יש להם לשניהם לחכות עכשיו תשעה חודשים עד שיגיע המוצר המוגמר. למה אין להם פרפרים בבטן? הרי הם לא יודעים מה יצא פה. הם לא יודעים אם יצא גבוה או נמוך, שמן או רזה, שחור או לבן, חכם או טיפש, נחס או נחמד. למה לא מקבלים פרפרים בבטן? זה כבר יש, אין מה. עוד הזוי. אומר כל אחד, מה פירוש? אני לא יכול להשפיע על העניין הזה. אני כמעט שלא יכול להשפיע, אז מה יש לי לפחד? נו, ומה אתה חושב? שעל הזיווג אתה כן יכול להשפיע? אתה בטוח שכן. לכן בשביל להגיד לך שמהשם אישה לאיש, צריך פסוק גם בתורה, גם בנביאים וגם בכתובים. שתדע לך שגם זה באמת רק הקדוש ברוך הוא קובע. בן אדם עושה השתדלות, מברר, זה, הכל טוב ויפה, אבל בתכלס, הכל נקבע מראש, מהשם אישה לאיש, גם בתורה, גם בנביאים וגם בכתובים. עכשיו אני אספר לכם סיפור מעניין, שגם שמעתי אתמול. שמעתי את זה מהרב איסחר שטיינהרטר, שהוא שמע את זה בבני ברק מיהודי שאימא שלו סיפרה. מה היה? האימא הזאת היא היום כבר אישה מבוגרת, והיא בעיר שלה באו הנאצים, והיא היחידה שנשארה לחיות מכל העיר הזאת. מכל העיר היא הניצולה היחידה. היום היא כבר אישה מבוגרת. לפני כמה שבועות היא נסעה לארצות הברית לחתונה אצל נכדה, נכדה שלה התחתנה. והיא בחתונה וזה, פתאום אומרים לה שאיזה זקן מחפש אותה. ניגשת, הוא אומר לה, צור אלה. כי מדבר איתה כאילו ילדה קטנה, צור אלה. אז היא אומרת לו, אני שרה, ממה מתברר? שהוא זוכר אותה מאז שהיא הייתה ילדה. גם הוא ניצול מאותה עיר. ואז השמחה הייתה גדולה מאוד, התרגשות וזה. עולה הזקן הזה לבמה, לאיפה שהתזמורת, אומר להם להפסיק לנגן, לוקח את המיקרופון, אומר, אני רוצה לספר סיפור. אומר, כשהנאצים באו, אז הם הודיעו שביום שלישי בשעה 5 אחרי הצהריים, כולם צריכים להגיע, כמו שהיה בכל המקומות, לתחנת רכבת, ומותר לכל אחד להביא 5 קילו, 10 קילו. מה עשו אנשים? התחילו לחשוב איך שורדים. אחד לבש 7 מערכות בגדים, אחד עשה ככה, אחד עשה, מי שהיה לו כסף, חתך את הסוליה, חפר בפנים, שם בפנים כל מיני. היו אנשים שבלעו יעלומים, כי אמרו, קודם כל נעביר את זה איתנו, אחר כך נחפש את זה ב... כל אחד, היו אנשים שתחפרו בבגדים של הילדים כסף, במכפלות של המכנסיים, חיפשו איך מי שיכל להרשות לעצמו, אז עשה. אומר, אני מגיע 4:45, ואני עם אבא בבית, פתאום אבא אומר לי, תביא את החולצה שלי של שבת. הבאתי לו. ואני חושב לעצמי, אבא שלי הולך לפגוש את הנאצים, הוא צריך חולצה של שבת לכבוד זה. אבל בסדר, אבא ביקש. ואז
אבא אומר לי, תגייץ לי את החולצה. עכשיו, לגייץ את החולצה זה לא כמו היום, מכניסים לחשמל, אחרי 3 דקות יש לך מגייץ חם. אז היו צריכים פחמים. זה חתיכת עבודה. התחלתי לסדר את כל המגייץ, ואז הוא אומר לי, רגע, אבל תביא עמילן, שיצא יפה יפה. שמתי עמילן, גייצתי, השעה 5:15, ואני משתגע, עוד מעט יבואו פה לחפש אותנו. ואז זה סכנת נפשות. אבא יש לו סבלנות, תגייץ, תגייץ. גמרתי לגייץ, הוא בוחן את החולצה, הוא אומר לי, לא, הצווארון פה בפינה לא עשית, תעשה עוד פעם. אני הייתי בטוח, אבל בטוח, שמרוב צער ועוגמת נפש, כנראה האבא שלי יצא מדעתו. הוא פשוט לא יודע איך להכיל את המציאות הקשה, והוא כנראה יצא מדעתו. עד שגמרתי עם החולצה, אומר לי, יופי, עכשיו הנעליים. צחצח לי נעליים. עכשיו, לצחצח נעליים היום זה לא בעיה, לוקחים את השפופרת, עם השפריץ הזה, עם הנוזל הזה. אבל אז, איך היו מצחצחים, מי שעוד זוכר? שמים משחה, והיו צריכים הרי זה לחכות שהמשחה תתייבש, ואז להבריש את הנעליים. אז הוא אומר, שמתי, והוא מסתכל, הוא אומר לי, לא, בצד הזה לא שמת טוב, תשים עוד פעם. אבא, הוא אומר, לא אמרתי מילה, אבל אתה יודע, עוד רגע הנאצים ייכנסו פה לחפש אותנו. עד שגמרתי עם הנעליים, אז הוא התלבש, שם את החולצה, מסתדר, תסתכל, זה מונח טוב עליי, בסדר? עכשיו הנעליים, ואחר כל היה מוכן, ואני בלחץ אימים, ואז פתאום אבא שלי אומר לי, תשמע, הולכים עכשיו כל אחד לקח איתו משהו שהוא חושב שיכול לעזור לו לשרוד. מי שיכל לקח יהלומים, מי שלא יכל לקח דולרים, מי שלא יכל גם את זה לקח לחם. ומי שגם לחם לא היה לו לקח אבל כמה מערכות בגדים. בוא תשמע בני, גם אני רוצה שאתה תשרוד. הכנתי לך צעידה לדרך. בלחץ הזה ציוויתי אותך לעשות דברים ואתה עשית בלי לדבר מילה. והתורה אמרה, כבד את אביך ואת אמך למען יאריכון ימיך. זה הצעידה לדרך שנתתי לך. עם זה אתה תשרוד. עכשיו נלך. הוא אומר, הייתי עם הנאצים באושוויץ, ועם הרוסים בסיביר, ועברתי את כל מה שאפשר לעבור. והנה אני פה היום, מספר את הסיפור הזה. סיפור יפה, אה? ממש, הוא אומר, הוא שמע את זה מהבן שלה, הוא אומר, זה לפני כמה שבועות זה היה. הכנתי לך בשביל לשרוד. מעניין לעניין באותו עניין, יש בבני ברק יהודי שקוראים לו הרב קרול, קוף רי שבב למד, הוא יהודי תלמיד חכם. אבא שלו היה תלמיד חכם זקן מאוד. כשאבא שלו כבר היה זקן מופלג, יום אחד הוא אמר לו, בוא אני אספר לך סיפור. כשהחפץ חיים היה עוד חי, הוא היה מפורסם בכל העולם. יום אחד עברה השמועה, החפץ חיים יעבור דרך העיר שאני גר בה. אז כולם שמחו, יקבלו ברכות וזה. אבא שלי אומר לי, אתה לא הולך לשם לקבל את פני החפץ חיים. אתה לא תלך. ואני אומר לו, אבל אבא, למה? כי אתה ילד, ויש שם לחץ וירמסו אותך, אתה חס וחלילה יקרה לך משהו. טוב, למחרת, הודיעו שכיוון שיש לחץ גדול, החפץ חיים לא יברך אף בן אדם באופן פרטי, אלא ירימו אותו על בימה גבוהה, הוא יברך את כל הקהל באריכות ימים. אומר, אז באתי לאבא שלי ואמרתי לו, אבא, לחץ כבר לא יהיה כזה גדול, והחפץ חיים יברך באריכות ימים, אתה לא רוצה שיהיה לי אריכות ימים? אמר לו אבא שלו, אתה רוצה באמת ברכה לאריכות ימים? אז תשמע בקולי, ותקבל ברכה לא מהחפץ חיים, אלא מהקדוש ברוך הוא. למען יאריכון ימיך, תשמע בקולי, אל תלך. הוא אומר, לא הלכתי. למה אני מספר לך את זה עכשיו? הוא אמר לבן שלו. חברים שלי שהיו שם וקיבלו ברכה מהחפץ חיים, העריכו ימים. אבל בסוף כבר כולם נפטרו. אני היחיד שנשארתי. טוב.
מוריי ורבותיי, עוד נקודה אחת שנוגעת לשלום בית, גם זה שמעתי מהרב דיאמנט. הוא אמר לי שהוא דיבר לפני אנשים נשואים. אז הוא אמר להם, יש לי קושייה. כתוב, ויירא אליו השם באלוני ממראה, והוא יושב תחת האוהל, איך כתוב שם? כחום היום. והוא יושב פתח האוהל, לא תחת. הוא יושב פתח האוהל כחום היום. מה אומר רש"י? מה זה ויירא אליו השם? השם בא לבקר את החולה, הוא היה ביום השלישי למילתו, הוא היה אחרי ניתוח, יהודי בן 100 שנה, בא לבקר אותו. שאל אותם הרב דיאמנט, יש לי שאלה. כתוב שאם איש ואישה זכו, אז שכינה שרויה ביניהם. אז למה השם צריך לבוא אל אברהם אבינו לבקר אותו? הרי השם נמצא שם כל הזמן, שכינה שרויה ביניהם. מה תגיד, שאצל אברהם אבינו ושרה אימנו לא היה שלום בית? ודאי שהייתה שכינה שרויה. אז בשביל מה צריך ויירא אליו השם? ואז הוא אמר, ולא מעניין אותי מה התשובה. מעניין אותי רק שאלה אחת. למה עד היום לא שאלנו את זה לבד? אבל אני אגיד לכם למה. כי אצלנו, שהשכינה שרויה בבית, זה אפס מאמר חזל כזה, זה לא למעשה. לא מתייחסים על זה ככה. אם היינו חושבים שבאמת השכינה נמצאת בבית, איך היינו מתנהגים? איך היינו מטפלים בשלום בית שלנו? אומר כיוון שזה לא למעשה, אז אין קושיות. אבל האמת היא שהשכינה שרויה בבית. ואז הוא סיפר לי, הרב דיאמנט, הוא אמר לי, יש יהודי אחד שקוראים לו הרב אליעזר טורק בבני ברק. יום אחד הוא היה בירושלים, הוא ראה את אחד מגדולי התלמידי חכמים בירושלים, יורד מהבית עם שקית זבל. אז הוא אמר לו, אוה, היום למדתי מהרב שלהוריד את הזבל בבית זה לא פחיתות כבוד, ואפילו הרב מוריד. אז הוא אמר לו, אני מתפלא עליך, אני ממש מתפלא, ממני למדת את זה? אתה לא יודע שבבית המקדש כל בוקר, מה הייתה העבודה הראשונה בבית המקדש? להוציא את הזבל, תרומת הדשן. אז אמר לו, אני יודע שזה היה בבית המקדש, אבל מה זה קשור לבית? אמר לו, או, זה מה שזה קשור. אני כבר שנים עובד להכניס מהשכל ללב שלי שהבית של יהודי, שכינה שרויה, אז זה בית המקדש. אז בבוקר אני מקפיד להוציא את הזבל בשביל תרומת הדשן. פילי פלוי. לא, השאלה היא לא שאלה בכלל, בגלל שנכון ששכינה שרויה בבית, אבל יש דרגות בהשראת השכינה. כמו למשל, כולנו יודעים שבבית הכנסת שרויה השכינה, אבל כולנו גם יודעים שבכותל המערבי שרויה השכינה. אז מה התשובה? שם זו דרגה יותר גבוהה של השראת השכינה. בבית המקדש עצמו היה השראת השכינה עוד יותר גבוהה, וכו' וכו'. אז כשהשם בא לבקר, זה דרגה יותר גבוהה של השראת השכינה. בהמשך אומרת התורה שהשם נתן לאבותינו מן במדבר. משה רבינו מספר להם, ויענך וירעיבך ויאכילך את המן אשר לא ידעון אבותיך. למען הודיעך, כי לא על הלחם לבדו יחיה האדם, כי על כל מוצא פי השם יחיה האדם. אז בעניין הזה מסופר שהיה פעם יהודי שהיה בעל יכולת. הוא הולך כל פעם ברחוב, רואה יהודי מוכר בייגלך, מוציא את הגרון, בייגלה, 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 בייגלה. אז הוא אמר לו, תגיד לי, כמה אתה מרוויח בסופו של דבר במשך יום לך שלם? אז הוא אמר, בערך 50 שקל. אמר לו, 50 שקל אתה מרוויח, אז כמה יש לך בחודש? אם זה 6 ימים בשבוע, אז יש לך 300 שקל. אז כמה זה? תשמע בקולי, עזוב אותך מזה. אני
מפרנס אותך מהיום. תקבל אצלי 5,000 שקל כל חודש, אבל בתנאי אחד, שבבית הכנסת ילמד תורה. אמר, בסדר. מה אני אעשה אם לא תיתן לי? אמר, בוא נחתום חוזה. חתמו חוזה. הוא מפסיק למכור בייגלך, הוא לומד בבית הכנסת, והיהודי הזה יפרנס אותו. חודש אחד עבר, נתן לו כסף. חודש שני עבר, נתן לו כסף. ואז יום אחד עובר העשיר הזה ברחוב, רואה את היהודי עומד ומוכר בייגלך. בייגלה, בייגלה, בייגלה. אמר לו, הלו, מה אתה עושה פה? בייגלה, בייגלה. אבל יש לנו הסכם. הוא אומר, ביטלתי את ההסכם. הוא אומר לו, מה? ביטלת את ההסכם? יש לנו שני צדדים להסכם הזה, אתה לא יכול לבטל. בוא נלך לרב. כל הרב שואל הרב את היהודי עם הבייגלך. אתה חתמת על ההסכם הזה? אמר לו, כן. וקיבלת בחודשים שעברו? אמר לו, כן. אז מה עכשיו אתה עושה? מה אני אגיד לך, כבוד הרב? לא שווה לי כל ה-5,000 שקל האלה. אתה יודע למה? כשאני עומד ברחוב ואני צועק בייגלה, מה אני צועק? בייגלה? אז זה אומר, ריבונו של עולם, תשלח מישהו שיקנה בייגלה. כל הזמן אני אומר, ריבונו של עולם, אני אומר בייגלה, אבל אני מתכוון ריבונו של עולם. הוא אומר, מאז שהיהודי הזה עשה איתי הסכם, מה, אני כבר לא צריך את הקדוש ברוך הוא יותר. אני מסודר. אני מסודר. הוא אומר, לא שווה לי כל ה-5,000 שקל האלה. תן לי לעמוד ברחוב ולצעוק ריבונו של עולם. זה הכוונה, כי לא על הלחם לבדו יחיה האדם, כי על כל מוצא פי השם יחיה האדם. ואז אומרת הגמרא, שמלתך התורה, שמלתך לא ולתה מעליך ורגלך לא וצקה. זה 40 שנה. אומר רש"י, מה זה שמלתך לא ולתה מעליך? היו ענני הכבוד, היו שפים את הכסות שלהם, את הבגדים, ומגהצים, וככה לא בלטה, שמלתך לא בלטה מעליך 40 שנה. שאלה שאני רוצה לשאול, מה זה? נכון. בגלל ענני כבוד, לא עשו ברית מילה, כי לא נשבה רוח צפונית. אבל יש לי שאלה, יוצא שיש איזה מקצועות שבמדבר לא היו רלוונטיים, למשל, כובס. אם הענני כבוד היו שפים את כסותם, אז אין כובס במדבר. אז אם ככה, במדרש כתוב שכשקורח נפל לתוך הבור, אז כל הרכוש שלו נפל ביחד איתו, ואז אומר המדרש, אפילו אם היה בגד ביד כובס, בגד של קורח או עדתו ביד כובס, היה נופל לו מהידיים ורץ לבור. אבל איפה היה כובס? עכשיו למדנו שאין כובסים במדבר. שמעתם את השאלה? אז זה מישהו שלח לי את השאלה הזאת וחיפשתי, חיפשתי, היה שמצאתי. כתוב במדרש שכל מי שהיה בעל עבירה, הענן היה פולט אותו החוצה. עוד דבר, כל מי שהיה צריך תבילה, הענן היה פולט אותו החוצה. מילא יכול להיות שאלה האנשים, אז הם כן היו צריכים כובס. וגם, אחרי באותו זמן, כמה אנשים דיברו לשון הרע? במחלוקת קורח. כמה אנשים דיברו לשון הרע? תפו תפו תפו, מה? אם ככה, אז היו הרבה אנשים מחוץ לענן. אז במילא, גם אם כלי שלהם היה ביד כובס, הלך לבור הזה. עכשיו הכל מסודר. אנחנו בשבע דנחמתה, שבוע שעבר בשבת קראנו, נחמו נחמו עמי אומר אלוקיכם. מה קוראים השבוע? מה קוראים? כן. ותאמר ציון עזבני השם והשם שכיחני. שבוע הבא קוראים אנוכי אנוכי ומנחמכם. שבוע אחרי זה סוס אסיס בה השם תגל נפשי באלוקיי. אז אומרים המפרשים שזה הולך ככה.
אחרי החורבן הגדול, אומר הקדוש ברוך הוא, די, די, די. נחמו, נחמו עמי. אומר לנביאים, תנחמו אותם. באה כנסת ישראל השבוע ואומרת, ותאמר ציון, עזבני השם והשם שכיחני. מה, הוא שולח את הנביאים לנחם אותי? שהוא ינחם אותי. ולכן שבוע אחרי זה, אנוכי, אנוכי, הוא מנחמכם. ואז שבוע אחרי זה, אומרת, אתה מנחם אותנו. סוס הסיס בה השם, תגן נפשי באלוקיי. על כל פנים בהפטרה הזאת רואים את האהבה הגדולה של הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, כי הוא אומר לה, התשכח אישה עולה מרחם פרי ויתנה. יש מצב, אישה פשוט תשכח את הילד שלה, לא תרחם עליו, אין דבר כזה. אומר הקדוש ברוך הוא, גם אלה תשכחנה ואנוכי לא אשכחך. גם אם זה יקרה, אבל אני לא אשכח אתכם. בגמרא כתוב שהשאלה הזאת הולכת ככה. אלה זה אלה אלוהיך ישראל, מעשה העגל, אלה אלוהיך ישראל. ומעמד הר סיני, איך נקרא? אנוכי השם אלוקיך. באה כנסת ישראל ואומרת לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, תעשה טובה, תשכח לנו את מעשה העגל. אומר להם הקדוש ברוך הוא, שכחתי. אומרת כנסת ישראל, אם אתה שוכח את העגל, אז אולי תשכח לנו גם את מעמד הר סיני. על זה עונה הקדוש ברוך הוא, גם אלה תשכחנה. את אלה אלוהיך ישראל אני מוכן לשכוח, ואנוכי לא אשכחך. ואת מעמד הר סיני שקיבלתם את התורה, את זה אני לא אשכח לכם. זאת אומרת, שיא האהבה, גם לשכוח את העבירות וגם לזכור את המצוות. אז הקדוש ברוך הוא ינחם אותנו ויגאל אותנו בקרוב, נשמע רק בשורות טובות, אמן ואמן.